אז כן, עלינו לאוטובוס, אנחנו בדרך לגן חיות התנ"כי, זה מי אינקרדיבל. הקונספט היום זה שיש לי פה את ג'ורג' ואני אהיה בבית חולים, ואני כל הזמן, לאיפה שאני אומר לך, אני אגיד שג'ורג' נאבד לי ואני מחפש אותו בנבירות, ואני אחפש אותו בכל פינה ובכל צומת. עומד להיות מעניין, מצחיק, נשתדל גם להסריט הכל, יעקב, ויש לך שני מילים וארבע שניות. שלום לכולם, going to the zoo! זהו, הגענו לגן חיות. We came to the zoo. ואני הולך לחפש את ג'ורג', אני הולך לחפש את כל הגן חיות, איפה ג'ורג', איפה ג'ורג'. ואם יש למישהו בלענות. ג'ורג', where are you? ג'ורג'. בוא, עוד לא רואים חיות, אבל אנחנו נראה. אז אנחנו נחלק סוגיות. הנה חיה. וואה, שוב שבי. טוב, קיצור, הוא היה פאנט. ג'ורג'! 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 מצאתי פה איזה איש מטורלל בגן חיית שמחפש את ג'ורג'. ג'ורג'! אנחנו שני אנשים מטורללים, אנחנו מחפשים את ג'ורג'. ג'ורג'! אנחנו רוצים לנסוע את ג'ורג'. ג'ורג'! ג'ורג'! Hello, Jewish George, where are you, Jewish George? There you are. Excellent, you got the rope. George! There's a turtle. Jewish George, where are you? Hello? Where are you? Here's George! Jewish George! Here's George! He's running away! Where he is now? George! You know George! Whoa, they're so beautiful! You're George! We found George! Yeah! We can lose him again! George, we're waiting for you! Let's get up. And we found George! Give me five, come. לא זורם. לא, לא נוגעים, רק אם הוא רוצה שיעלה. אם הוא יחליט לעלות. אסור ללטף, מכיוון שהחיות בתוך כלוב ושלא יכולו לברוח, אז הגענו פה עם מונקי. ונעלו אותנו פה בטעות, אני לא יודע איך זה קרה, אבל אנחנו סגורים פה. מי שיכול להזמין מכבי אש או לעזור לנו בדרך כלשהי יצירתית לצאת מפה, אנחנו נשמח לעזרה. תודה לכל המסעים ושיום מחוייך. ג'ורג', ג'ורג', אז עכשיו השאלה, אתם רואים את הסיפור, תקראו את הסיפור. השאלה היא ככה, האם מותר לשלוח משלוח מנות על ידי קוף? בין העונים נכון, כל מי שעונה נכון, שאני גם פה, בתגובות, ושיגיד לי מספר טלפון בפרטי, אני אעשה הגרלה על 100 שקל, 50 שקל, שני זוכים. אז כל מי שרוצה לזכות, שיענה תשובה, גם פה וגם בוואטסאפ, לג'ורג', ג'ורג', ויאללה לולי. הסרטון מחכה לתגובות ולתשובות שלכם.
תעשו לייק, תגובה וכמובן תשובה, וגם מה אתם חושבים. פה, כן, פה, נרשמים לערוץ, תירשמו, יש פה עוד סרטונים ופלייליסט, תהנו. ואיזה כיף זה לעשות סרטונים, אם אתם רוצים, יש לכם רעיונות לעוד סרטונים, ואם אתם רוצים לבוא לשמח חולים, אני אשים פה את המספר הטלפון שלי, ובואו לשמח חולים. תודה.